קהילה יקרה, ערב שבת שלום, ערב פרשת וישב, שבת חנוכה. היום קראנו בהלל, וירא הים וינוס. אז במקרה אנחנו נמצאים ליד הים. שואל המדרש מה הוא ראה? ראה ארונו של יוסף. ים סוף רואה את הארון של יוסף הצדיק ומחליט להיבקע. למה? כי בפרשה כתוב על יוסף הצדיק שנס מאשת פוטיפר, אומר הים, אם הוא נס מאשת פוטיפר, אני אנוס מפני בני ישראל. שואל הרב קרליבך, למה מתפעלים מיוסף שלא חטא באשת פוטיפר? אולי יותר עוצמתי לומר על יוסף, יוסף הצדיק שמה? שלא נקם באחים שלו. הרי האחים של יוסף מוכרים אותו ומזלזלים בו, ויוסף הצדיק מגיע להיות שליט על מצרים ויכול לנקום בהם. ולא די בזה שהוא לא נוקם ולא כועס עליהם, הוא עוד מיטיב איתם. הוא עוד אומר להם, השם שלחני בשבילכם, למחיה שלחני. זה עוצמה. אומר הרב קרליבך, תשובה. היכולת של יוסף הצדיק לא לכעוס על האחים שלו ולא לנקום בהם, היא בזכות שלא חטא באשת פוטיפר. אם יוסף היה חוטא באשת פוטיפר, היה כועס על עצמו, ואם היה כועס על עצמו, היה מוציא את הכעס על האחים שלו. אולי היה מסוגל למחול להם. אבל בגלל שיוסף לא חטא, והוא היה שלם עם עצמו, היה לו טוב עם עצמו, הוא יכל גם להיות צלחן וטוב כלפי האחים שלו. זה מסר שהוא מיועד גם אלינו. על דרך כל הפוסל במומו פוסל, כשאדם רואה חלילה פגמים אצל אחרים, הדבר משקף כמראה על עצמו. גם כאן יוסף מלמד אותנו, כשלאדם טוב עם עצמו ושאדם שלם עם עצמו, אז הוא מסוגל לבוא כלפי אחרים בעין טובה, במבט טוב ולמחול להם. והדבר הזה כמובן מתקשר לחנוכה. היכולת שלנו להדליק נרות ולפרסם את הנס חייבת להיות מתוך הבית. הרי אם היינו רוצים לפרסם את הנס בצורה יותר מיטבית, היינו יוצאים לכיכר העיר, מדליקים חנוכיה. לא. אתה צריך שהחנוכיה תדלק מתוך הבית שלך. למה? כי אם אתה רוצה להעיר החוצה, אתה חייב שיהיה לך אור בפנים. כי אם אין אור בפנים, אז אתה לא תוכל להעיר החוצה. אז שנזכה ללמוד מיוסף הצדיק, ולהיות אנשים בפנים מוארים ושלמים עם עצמנו, שהולכים בדרך השלמה, וממילא נוכל להעיר החוצה, להיות אנשים שסלחנים כלפי אחרים, מיטיבים כלפי אחרים, וכמובן מאירים אור גדול לעולם. שנזכה שבת שלום ומבורך.